קיבלו על כסף ראש העיר הבא. ויודע שאתם לא יכולים לתת לה לדעת על התרנגולת. טוב תושבים יקרים, ברוכים הבאים לכוונת ראש העיר הבא. בבקשה אדוני ראש העיר, ראש עיריית יהוד הנכנס, לילה טוב, לילה באמת טוב מאוד, לילה ענק. אני רוצה לפתוח ולהודות לבורא עולם ראש הממשלה התקשר. רגע. רמקול. שים אותו למעלה, הרמקול. שקט, קצת. אני שומע, איפה אתה משדר? הלו? אדוני ראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, אנחנו שומעים אותך. ראש הממשלה, אני רוצה להודות לך. היית שותף פעיל גדול במסע הזה. בשבועיים האחרונים דיברתי איתי כל יום על זה שתושבי לוד ידעו, יש לנו ראש ממשלה אדיר. הבטחתי לו מתנה ליום הולדת שלו. אדוני ראש הממשלה, תושבי לוד, אדוני ראש הממשלה, אני בטוח, ופה שומעים פה אלפי מתושבי לוד, שאתה יחד עם שרי הממשלה תמשיכו ללוות את לוד עד שתהפוך להיות עיר מובילה במדינת ישראל. על כל המאמצים אני רוצה להודות. תודה רבה אדוני ראש הממשלה. תודה לביבי. אני רוצה לפתוח בשם המלכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והקימנו והגיענו לחזור את זה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.
מחיאות כפיים את אביב סלמן שעשה מהלך גדול וחזר אלינו בסיוע של ראש הממשלה בכוחות משותפים יחד עם אביב, יחד עם אליסר וחברי נבחרת מח"ל המדהימים, יחד עם הבית היהודי והשותפים הטבעיים שלנו, יחד עם כל הציבור היהודי והערבי, כולם ביחד, כולנו ביחד. אני רוצה למשפחתי ובראש ובראשונה אני רוצה להודות למשפחתי ולהוריי המדהימים, אין דברים כאלה. אבא ואמא, אני אוהב אתכם, אבא ואמא יקרים. אין הורים כאלה, אתם לא מבינים, אין דברים כאלה בעולם. ואבא שכל היום תולה שלטים, ואמא שכל היום מכינה מצלת את הפעילים, אין דברים כאלה. שהשם ישלח להם רפואה שלמה. אני יודע כמה הרגע הזה הוא חשוב להם. נמצא פה את הקליטן שלפני 25 שנה בבר מצווה אמר זה יהיה ראש העיר. עדינו, יגאל תוריד את הראש, יגאל. אני רוצה להודות לרעייתי המדהימה יקירה. שבעזרת השם כרגע כל כולי נתן את דבר אחד שבימים הקרובים יתלד בעזרת השם בן היום ילדה, העיר הזאת היום ילדה מחדש ובעזרת השם יקירה תלד בימים הקרובים וזה בעזרת השם הכי חשוב כרגע שתהיה בריאה גם לילדים המדהימים שלנו. אני רוצה להודות, זה אני פשוט צרום. היום עברתי בכל הקלפיות ורקעתי איתכם, ראיתם מדהימים, והיה מדהים, פשוט לא מדהים. אני ראש עיר של כולכם, של כולכם. יש פה חברים מהמגזר הערבי שניסו בקמפיין הזה להפריד אותם, להגיד שאני ואהרון אטיאס זה הגרעין התורני וזה נגד ערבים, וזה לא נכון, וזה לא נכון. כולנו חיים פה ביחד בעיר הזאת, יהודים וערבים, דתיים וחילונים, עולים וותיקים, כולם ביחד, כולם ביחד. ברגע הזה אני רוצה לשלוח רפואה שלמה לחברים, עורך דין עבד אסברגה. כל הכבוד, כל הכבוד. שאללה, והקדוש ברוך הוא ביחד, שבאותו אחד, הוא ישלח לו רפואה שלמה. הוא בן אדם יקר, הוא איש של חינוך, הוא איש שרוצה את הדו-קיום הזה ביחד פה, ולא מגיע למה שנעשה לו. ומפה אני עושה אליו לבית חולים לבקר אותו, ומקבל באמת שהוא יצא במצב קשה מאוד. כל הכבוד. אני רוצה להודות. אני רוצה להודות למפלגות שתמכו בי, בראש ובראשונה רשימת הליכוד. הליכוד זה נכון, הליכוד זה נכון. אני רוצה להודות לבית היהודי שהיו הראשונים שהצטרפו אלינו. הם לשיכון חב"ד בראשות הרב יוחוביץ' על תוצאה דמית. אני רוצה להודות להם. אני רוצה להודות לאביב וסרמן במפלגתו. אני לא יודע אם נכנסת, אני מקווה שכן. אני מקווה שהלילה, כי אביב ומפלגתו חשובים מאוד לידי במעצר. כל המפלגות, בסוף, תראו דבר מעניין. בסוף, הפוליטיקה הנקייה נקראת הפוליטיקה הישנה. גם במישור המקומי וגם במישור האותי. במישור המקומי נמצאים פה אלפים שלא חילקתי להם. לא חילקתי ג'ובים. ובאתם, כי האמנתם, וראינו את זה היום בקלפיות. ובכן,
כולכם ככולכם בהתנדבות, עם הנשמה, מ-6 בבוקר עד 10 בלילה. כי כשזה בא מהלב, זה בא מהנשמה, וזה עובד. וגם ברמה הארצית, הוכחנו דבר אחד. אין דבר כזה פוליטיקאים שיבואו מלמעלה ויגידו זה המועמד. אתם הציבור, לא פריירים, לא הציבור של ש"ס ולא הציבור של חבר העמים. ניצחתי בכל הקלפיות של חבר העמים ובכל הקלפיות של ש"ס, כי אתם כי אני תנו לו לסיים. כי אתם, אני בשבילכם ואתם בשבילי. תמיד אמרו עליי, הוא לא עושה פוליטיקה. אתם הקהל שלי, אתם הציבור. אני עושה הכל בשביל הציבור, לא בשביל הפוליטיקאים. ברוך אתה אדון האלוהים מלך שהכל יהיה בקרוב. הכל יהיה בקרוב. עוד מסר, שתיקחו את זה לחיים. בכל מקום כשבן אדם נמצא, הוא משאיר שם טוב. אני משאיר שם טוב, וזה יותר חזק מהכל. היום היו פה חברים שלי מהגן שעזבו את לוד, חברים מהיסודי, חברים מהתיכון, חברים מהצבא, חברים מהאוניברסיטה. כולם באו, לא כי ביקשתי, הם שמעו שרביבו מתמודד והם באו, אתם לא זיהיתם אותם. היו פה היום מאות אנשים שבאו, לקחו יום חופש, באו עם האוטו ובאו, כי רביבו הם זוכים אותו לטובה, וזה הדבר שתיקחו לחיים. אגב, אתה לא על הזמן. אני מקדם מברכה. כבוד הרב אליהו מרגיש, אמין, הרב אליהו ממן. הרב אליהו ממן, הוא איש אמיץ, מגיע לכפיים, אני רוצה להודות לאנשים חשובים, אתם ואני אגיע לפעילים, יש ראשי ערים, 4 ראשי ערים, אחד בתפקיד ציבורי, אילן הררי שהתקשר, מחזק את זה בתפקיד ציבורי. 4 ראשי הערים שלפניהם, אני רוצה להזכיר אותם, מקסים לוי ימים לשלום, שראה אותי כממשיך דרכו, אני בטוח שהיום, 11 שנה למותו, הוא גאה בי. מקסים לוי, אנחנו אוהבים אותך, ותודה רבה על מה שאתה כאן. שיר חסידן, שתמך בי. אבל מעל הכל, אני רוצה להודות לאיש שהשרצו אותו, לבני רגב, איש שקט להתנגד. בני, הוא לא פעיל אצלי, הוא לא משותף בקמפיין, הוא רצה לבחור מסביב, לא, הוא אומר מסביב, משה מסביב? בני, אני שולח ליצור שלמה. יהודי בן 70 שנה. בני, בבית שלו. תראו לאט לאט, תראו לאט לאט. מגיב המחובר. אני רוצה להודות למאיר ניצן. מאיר ניצן איש יקר. אני רוצה להודות למאיר ניצן. מאיר ניצן, איש יקר, בן 81 שנה, הסתובב איתי בקלפיות. אני רוצה להודות לעוד חבר, ראשי יקר, שמעון שושן. גם אותו השמיצו, ובסך הכל רוצה שראש העיר הסמוך לעולה לשלטון, זהו.
ואחרונים חביבים הפעילים היום אנחנו קוצים את הפירות שהתפוצצו. אני לא יכול להזכיר שמות, אבל יש פה אנשים שהולכים איתי 10 שנים ו5 שנים, ויש כאלה שהכרתי כשהייתי מנכ"ל, ויש כאלה שהכרתי במצב ועכשיו. אנשים מדהימים שהלכו בתים חודשים שלמים, לא ראו בית, לא רצו לישון. יש פה אנשים שלא יצאו מהמצב בחודשים. אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם. לסיום, בונים, תודה לרבנו, אני רוצה... עמי, תודה לרבנו, אח שלי. נתן לי בעולה מיוחדת, חייב לעולם הברג'ל. יאיר, יהושע מימון. אני לא רוצה להזכיר שמות, כל אחד פה יש לו $1,000,000, כל אחד פה, כל אחד מכם. אתם מדהימים. לסיום, בעזרת השם, נחליף. אני רוצה להודות למעלה הקמפיין שלי, שאני סטיב קטן. כפיים! עשינו פה משהו מדהים. בעוד כמה ימים, כשנתארגן, לוד יוצאת לדרך חדשה. בעזרת השם, אני עכשיו אני חייב לכם חינוך טוב, ותשתיות, וביטחון אישי, ועיר טובה, שתהיו גאים. ויבה! אני רוצה שאתם תהיו גאים בי ואני בכם וכולנו בלוד. אני אציין מהפסוק שמלווה אותי. אני אציין בפסוק מספר מיכה שמלווה אותי כל חיי ואמרתי לכם אותו. המוטו שלי בחיים אומר הפסוק, הקים לך אדם, מה טוב? מה זה טוב? אומרים שאני טוב. ומה אדוני דורש ממך? כי אם בסוף משפט ועבוד חסד והצניע לכת עם אלוהיכם, תהיה ישר, תאהב את הזולת ותהיה צנוע. זה מה שחשוב. אביו, הלכסת, ראש העיר הבא. שאתה לא מתבזית אלה לזה, תן לזה, תן לזה.